יפה! איפה אתם? מה החטאתי? סאנה אינגרי ביאז. אוקיי, שלום. חזרנו לחדשות ערוץ 3. איזה פרק זה? 4, פרק 4. חזרנו לחדשות ערוץ 3, פרק 4. היום בחדשות נדבר על המחירים של הארוחות במסעדות. תקשיבו, הלכנו בכמה מסעדות ועשינו השוואה. לדוגמה השוואה בין שני מסעדות. מסעדה ראשונה, יש שם ארוחה עסקית ב-30 שקל, ומסעדה שנייה ב-40 שקל. מה ההבדל? 10 שקל. היום בחדשות. יש תקלה קטנה ונעבור לפרסומות. שלום. קרה לכם פעם שהכביסה נשארה מלוכלכת אחרי הכבשה? חננאל! אני אראה לך מה זה לשים לי כמה דפוקים בכיסא. נמצא 5 דקות הפסקה. אטוש! אילן. שלום מיסטר שוקו. שלום. אני יודע לך אם אתה תוכל לקרוא לי ג'ון. ג'ון. אבל ביקשתי שתקרא לי מיסטר שוקו. אני מפטר אותו. כן, תפטרו אותו, אני לא יכול לעבוד איתו. אני ג'ון. הנה, בבקשה. שוקו. הייתם צריכים להביא אותו, הייתם צריכים להביא מתמחה. הוא מתמחה, אני אפטר את כולכם. אני אתפע אתכם. אתה יודע שקניתי את האולפן לפני כמה דקות. תביא לי את הפלאפון דקה. איפה הזהב קודם? תביא לי את הפלאפון דקה. אתה מפוטר. אתה לא יכול לפטר אותי. אני כן. אז אני צריך משכורת. תן לי לדבר איתו. אבל לא. מבאס. להתראות. אני אתבע אותך על זה. יפה! איפה אתם? לא, שנייה, תעצור. ב4? איפה עוצרים? אטוש! זה כבר היה. זה היה... חדי בחד. זה ככה. יש לי פלוץ! יאללה. למעלה. יש לי פלוס! די. טוב, תעצור. לא התחלתי המטומטם. אילן. הוא מעולף? ככה. טוב, מה עכשיו? ערב טוב לך, מר שוקו. ערב טוב, אדוני. אתה יודע שזה מצלם. יפה! איפה